שיעור ראשון, ראיתי את חוסר השקט כשהודלק האור והכותרות ממשיכות ואנחנו רגילים בקולנוע בישראל קמים לפני שבעצם נגמר הסרט. אתם תהיו הקרדיטים יחסית מאוחר בתחילת הקריירה שלכם ותרצו שאנשים ישבו. אז במיוחד כשהאורחים שלנו כאן אנחנו רואים את הקרדיטים עד הסוף. שוב תודה שבאתם, ואני חושבת שזאת הזדמנות נפלאה ששניכם נמצאים ושהגעת עם אחד מהזכרים הראשיים שלך, להתחיל מליהוק. זה לא פעם ראשונה בקריירה שלך שאתה עובד עם שחקנים לא מקצועיים ותהיתי. אני רוצה לומר לנו כמה מילים על מה שעומד מאחורי זה. אפשר, אני יכול בלי או אם? אפשר בלי. אז אני אנסה בלי, אם לא שומעים אני אקח עם. השאלה, האמת שגם לי יש קול מספיק חזק, השאלה אם אנחנו צריכים את זה להקלטה. אפשר אני באמת אוהב כמעט בכל הסדרות שאני עושה בעבודה עלילתית, אני אוהב לשלב אנשים שהם לא שחקנים או non-actors, כלומר אנשים שאין להם השכלה פורמלית של בית ספר למשחק, ביחד עם שחקנים. אם זה כבר בבת ים ניו יורק, ויקטור עידה, נגן הקנון, הבן שלו בן ה-17, ביחד מצד שני עם דליה שינקו ויגאל עדיקה, אם זה ב-30 שקל לשעה, אז סופי אוסטריצקי, שמעולם לא שיחקה קודם, וגם מגיעה מרקע אפילו יותר קשה, רקע חברתי מאוד קשה, ביחד עם סמירה שריה, גם כן מישהי שלא שיחקה קודם, ומצד שני שחקנים כמו רותי בורנשטיין, מוריה פה. אני מוצא את השילובים האלה עבורי מרתקים, אני חושב בשני אופנים. אחת, אני כן חושב שלצופה עוברת איזו תחושה אחרת של אותנטיות, כמעט דוקומנטרית, מהצפייה במישהו שהוא לא שחקן. גם אם המשחק הוא לא תמיד מושלם, גם עדיין אני חושב שהצופה מסוגל לזהות מתי שהוא לא שחקן ומתי שהוא לא מישהו שהוא לא שחקן. אני חושב שאושר משחק נפלא, אבל אני חושב שגם במקומות אחרים הצופה מגלה איזושהי סלחנות ואיזושהי עמדה וגם איזושהי פליאה על האופן שהרבה פעמים שבו הלא שחקן מסוגל לשחק את הדמות. והתחושה היא באמת לפעמים שאנחנו נמצאים, חוצים איזשהו גבול בין עלילתי לדוקומנטרי. וזה בעיניי משהו שאני מאוד מאוד אוהב כמעט בכל הדברים שאני עושה. כמובן גם כאן כשהתחלנו ללהק את להרוג את הסבתא, אז היה לי ברור שזה סך כל ארבעה אחים, שני אחים שאול ודוד שרבים על המלוכה, יש פה איזה סיפור תנכי כמעט בתוך התחרות ביניהם, היה ברור שהם צריכים להיות שחקנים של תפקידים מסיביים מאוד. לעומת זאת שני האחים האחרים, רחל וחנניה, אלה תפקידים שבכל פרק יש סצנה, וכיוון שהסדרה בנויה ככה למי שכבר ראה, היא כל פעם דרך נקודת מבט של אח. פעם שאול, אז דוד, שאול, ויש פרק עם רחל, יש פרק עם חנניה, יש בכל זאת איזה פרק שחנניה הוא התפקיד הראשי, אז ידעתי שאני יכול להכיל בתוך למישהו שהוא לא שחקן, וכן אני רציתי להכניס לתוך כיוון שאלה אנשים שחיים במצוקה מאוד מאוד גדולה מהרגע שהם נולדו. ואני חושב שיש, חיפשתי כן לא שחקנים שהמצוקה הזאת חרוטה על פניהם. כי היא פחות חרוטה על פניהם של רמי הויברגר וקל תורן. ואותה הם כשחקנים צריכים לדעת לחלץ מעצמם. אבל רציתי מקום שבו הדברים האלה יהיו חרוטים על פניהם. ובאמת הגדרנו לעצמנו, אני ומלהקת, שלפחות לתפקיד הזה, אנחנו מנסים לחפש לא שחקנים, ורצה בורא עולם, טאטה, שאיך שהגענו להכרה הזאת, אני בדיוק מקבל טלפון מאושר, כלומר באיזה מין תזמון אלוהי, והוא אומר לי, תשמע, ובעצם מגולל את סיפור חייו, אולי הוא יכול לספר על השיחת טלפון. אז זהו, רציתי באמת לשאול, א', איך הגעת לזה? ברור שהטלפון היה אולי
לבדוק אפשרות לקבל עזרה, אבל זה מתגלגל למקום שאני מניחה שלא חלמת עליו. אם אתה מוכן קצת לספר לנו גם איך הגעת לזה וגם קצת על העבודה שלך כשחקן. קודם כל, ההגעה לסדרה, חלום חיי מילדות זה היה לשחק. זה משהו ששאפתי אליו, משהו שכיוונתי אליו, אבל כמו שאמר ג'ון לנון, החיים מתכננים לנו משהו אחר לגמרי. ומשחק תמיד היה איפשהו משהו שנשכח בצד, שייך ליחודי סגולה, לא מתאים לך, אתה לא ראוי, אתה לא מתאים. ולפני שנתיים בערך עברתי תקופה מאוד מאוד קשה, שבסיומה גרתי ברחוב חצי שנה. בסיומה של אותה תקופה התחלתי לכתוב דברים שעברתי, דברים שחוויתי. למה? עוד פעם, שנים רבה כתבתי לעצמי תמיד למגירה. וזה טיפול לעצמי כזה לכתוב, לראות מה עברתי, מה עושה עם זה הלאה. דוד אופק היה איתי בצבא, בגדוד, בתותחנים לפני 30 שנה בערך, ואז לא התראינו. אני אוהב ספר שאני זוכר את הספר שלו מאז, הוא היה בגלוד איתי בתותחנים, הוא קרא את תורת האתיקה האקזיסטנציאלית על פי משנתו של קרסט יספרס. זה הספר שהוא קרא. בגלל זה מאז נשברו לי שיניים, עברתי לחפול מאוד קשה. חייל כאפות. כן. לא, הוא היה מסתובב בגלוד עם השסר הארוך הזה, ספר, הפקרת הזה, תמיד זכרתי אותו לטובה. היו בינינו כל כך הרבה שיחות, אבל השיחות הקטנות שהיו בינינו הותירו בי רושם. לאורך השנים כמובן עקבתי אחרי העבודות של דוד, ותמיד הרצתי כזה ברחוב. אז בסיומה של אותה תקופה שהתחלתי לכתוב, לא יודע למה, out of the blue כזה, עלה לי, אולי תשלח חומר לדוד אופק, שיחווה דעה על מה שאתה כותב, איך אתה כותב, קפל טיפ, קצת טובה. חיפשתי בגוגל דוד אופק, מצאתי מייל, שלחתי, אם אתה זוכר אותי, הייתי איתך בגדוד, בלה בלה בלה. הוא יצא גבר, חזר עליי די מהר, כן, אני זוכר אותך. בוא ניפגש, נפגשנו בקפה, אני מספר לו עוד מה שחוויתי, נותן לו קצת לקרוא, מספר עליי, על החיים שלי. הוא בחוכמתו, בדיעבד מסתבר, שזיהה כבד לדמיון בין חנניה, הדמות בסדרה, לבין החיים שלי. כנראה שבאותו זמן התחילו ליפול לו על סימונים לגבי מי יכול לגלם את חנניה. אני לא חשבתי על זה בכלל, זה לא משהו שעלה על דעתי בכלל. ואחרי שבועיים שלושה של אותה פגישה, אני מקבל זימון לאודישן. אני הולך לאודישן אצל המלהקת, אצלה בבית, אמנואל מאייר, מקסימה. אני יוצא מאותו אודישן, מכה לעצמי כפות בראש, תוקע את הראש בעמודי חשמל, מה עשית? נתנו לך הזדמנות, חרבנת אותה, תודה רבה לך הביתה. אחרי שבועיים עוד זימון לעוד אודישן, יוצא ממנו, מכה את עצמי על זולדם, היית חנטריש, תראה שתי הזדמנויות, תראו לך ותראה חירבת אותה. ואז היה עוד אודישן, בעוד אודישן, והנה, בום, קורה הקסם הגדול הזה, שמבחינתי הוא באמת משהו שהוא מעל הגשמת חלום, משהו שהוא באמת מעל הטבע, מהמקום שאני הייתי בו, לשחק בסדרה עם כוכבים שהרצתי בטלוויזיה וגדלתי עליהם. אתה רוצה להרחיב טיפה אולי קצת על העבודה כשחקן? לא שחקן מקצועי, עבודה... תראי, בהתחלה זה, באופן טבעי זה תרד את מוחתי עוד פעם, כוכבים כאלה גדולים, ואתה בא ועכשיו תתחיל לקשקש להם, ולא תהיה טוב, ותעשו לך איזה 1,000 טייקים בגללך, שיהיה להם סבלנות, כאילו, אנשים מקצועיים. וזה הפחיד אותי בהתחלה, ואחרי זה אמרתי, רבק, אתה חולם על זה כל החיים, קיבלת פה הזדמנות. או שתלך תהנה מזה, או שחבר לך על הזמן, תתחיל עכשיו לחרדות, בפחדים, אתה לא תגיע רחוק. ובאמת באתי ונהניתי מכל רגע, וחייב לציין שכל האווירה על הסט הייתה אווירה מדהימה, שככה נתנה לי, לרחל אני יודע, שהיא גם כן לא שחקנית, קרקע מאוד נוחה לעשות את מה שאנחנו כל כך רוצים לעשות. אני חושב שזה משליך מהבמאים, איך שהבמאים משליכים על הסט, זה מחלחל למטה עד אחרון עוזרי ההפקה. האווירה באמת הייתה אווירה של קסם על הסט. הייתי מתאמן בבית, באותה תקופה שעשינו את הצילומים, גרתי באיזה מחסן שאין בו לא שירותים, לא מקלחת, חולדות כאלה, ואתה פוחד לישון כדי שחולדה לא תנשאר אותך, ואתה יושב עם זה חצי שעה, שעה בלילה, ואתה בא ל-12 שעות צילום, חורף. אבל אם היו אומרים לי עוד 12 שעות צילום, הייתי אומר, תודה רבה, אני רוצה. כל כך נהניתי, ההבדל בין לעסוק במשהו שהוא... פשרה, מה שרובנו עושים, לבין
המקצוע שחלמתי עליו, כל כך הוציא אותו, ככה ש... אני פשוט חייתי בתוך חלום, לא נכנסתי למחשבות של וואה, ואם תעשה ככה, ואיך תעשה ככה. לא יודע, אולי דוד יאיר, שאחרי כל סצנה, תמיד אמרתי, אולי נעשה את זה עוד פעם, עשיתי את זה לא טוב, אני לא חושב שאפשר לעשות את זה אחרת, יש לי מין ביקורת עצמית כזאת, כי לא למדתי משחק למעשה מעולם, ולא ידעתי איך זה צריך לראות. אבל אני מקווה שבסופו של דבר הצלחתי להביא קצת משהו ממני. בעיניי מאוד, הצלחנו. תודה רבה. אני ממשיכה באופן שבעיניי הגיוני ל... רק משהו קטן בהקשר הזה שאני חושב שהוא מעניין, וזה באמת הדיון על אופי הסדרה פר הליהוק ולמה לקח הרבה זמן. בעצם חנניה, כשהתסריטים נכתבו, חנניה היה צריך להיות האח הצעיר הכי קטן, ומי שהיה צריך לגלם את תפקיד חנניה, ובהתחלה כמו שיוסי דמיין אותו וגם יס מאוד סמכו על הליהוק, זה דווקא מי שמשחק את החבר שלו. בבית כנסת. שחקן, ושוב, כשאני נכנסתי אמרתי, אני לא מעוניין לתפקיד הזה שחקן, וגם החלטתי להעלות לו את הגיל, כלומר, אמרתי לעצמי שאם שני האחים האלה הם מצליחים בסופו של דבר להגיע למשהו הכי נורא של לרצוח אימא, אני חשבתי שהאח הבוגר חייב להיות הדמות שנכשלה, כמו סוג של מראה, כלומר, ההבנה שלהם שעוד כמה שנים, אם הם לא יחלצו ממצבם, הם יוכלו להגיע לשם. והדיון הזה של לקחת, להעביר אותו מאח צעיר לאח בוגר, והאופן שבו, סליחה, הסבל חרט על אושר, על פניו אני אומר, אז זה ברמה ששוב, לא היו חסרות שיניים, נגיד. הדיון הזה עם יס היה דיון מאוד, זה מאוד הפחיד אותם, זאת אומרת, כאילו לשים פנים כאלה על המסך, הפחיד אותם. וכאן שוב זה התחיל דיון עד איפה הסדרה צריכה להיות קומית אירונית, ועד איפה היא צריכה להגיע למקום שבו לצופה יש תחושה נטורליסטית דוקומנטרית, ואני חושב שהדיון הזה מלווה את הסדרה מהרגע שהיא יצאה, במובן הזה שגם המבקרים לא... זאת אומרת, גם מבקרים וגם צופים לא מסוגלים, אני חושב, להבין את הקוד עד הסוף. כי הכתיבה היא שנונה, מהירה, יש בה משהו קומי, אבל מצד שני, הליהוק והבימוי משדרים למשהו מאוד נטורליסטי. אז אני חושב שאלה היו ההתלבטויות שבהן היה... זה מעניין שאתה אומר, לשים פנים כאלה על המסך. זה מעניין שאתה משתמש בפנים כדבר שהפחיד אותם, ואם כן לעשות את זה או לא, כי פנים, לדעתי זאת סדרה של פנים. ותקן אותי אם זה בכלל לא היה כיוון וזה קריאה שלי של העניין. אבל זה נדמה כסדרה של קלוס-אפ, לפעמים קצת אקסטרימי, קצת קרוב מדי, עם מצלמה טיפה עצבנית, ובסופו של דבר, כמי שפחות צוחקת מהסדרה חייבת להודות, שמחתי לראות שההגדרה של קומדיה שחורה עבדה, לפחות על פי הקהל הזה. אני בדיכאון, זה פחות מצחיק אותי, למרות שאני רואה את השנינות, אבל זה עד כדי כך סדרה של פנים בעיניי, שזה כמו מראה ואולי לכן הכאב הגדול. וכשאני חושבת שהפלטפורמה שמשדרת את התוכנית שלך פחדה לשים פנים כאלה, זה יותר קשה כשזה פנים של שחקנים נערצים שיש לנו את הזיכרון של מהם הדברים שהם שיחקו בהם קודם, מאשר האמת. נכון. לאמיתה, זה חלק מהכוח בעיניי של הסדרה. נכון. כן, אני בהחלט חושב שאת צודקת, כי באמת אנחנו מכירים את רמי, אנחנו יודעים מה עושה, ואנחנו, יש לנו את ההנאה שיש לנו משחקן גדול בעיניי, לראות אותו עושה דמות, לראות אותו עושה תפקיד. להבין, ואנחנו יודעים שיש פער בין רמי הויברגר לשאול זליג. והפער הזה הוא מאפשר לנו סוג של ריחוק, סוג של יכולת להתבונן. אוקיי? אנחנו אומרים, זה רמי הויברגר, זה לא החיים. וזה לא קורה כשאתה רואה את אושר. השעיית היא האמון. כן, אז... פועלת אצל אחד ולא... אבל זה לא שיס לא היו מודעים לזה. זאת אומרת, יס היו מודעים לזה, בגלל זה הדיון היה מאוד אלים. בשלב הזה וגם בשלב הצילומים. זאת אומרת, הם היו מודעים למה הבחירה באושר אומרת, והבחירה הזאת הפחידה אותם. זאת אומרת, ביניהם היה יותר קל לקחת שחקן וכן לשמור על המרחק. אוקיי. זאת אומרת, זה לא שנעשה טריק.
כולם היו מודעים לבחירה, מה זה אומר? אני תוהה כמה מהפרשנויות שלי הם בכיוון, וכמה מזה לא. בעיניי, ואני שואלת אותך, זה סדרה על כולנו, אני לא חושבת שפספסת מיעוט, מגזר, קבוצה בחברה הישראלית. המשפחה הרומנית קמצנית, האימא. הממסד, עורכי הדין והקבלנים הם תימנים, שזה בפני עצמו נורא מעניין. הסדרות שעשית בעבר הן בדרך כלל על קבוצות לא הגמוניות. ואני תוהה מי ההגמוניה כאן, מי זה משפחת זליג, ותהיתי סתם בסוגריים אם זה מרפרר לוודי אלן. בפיהן של הדמויות, הכללה הכי עסיסית זה הומו קוקסינל, אז הנה גם את זה לא פספסת. זה על כולנו בעצם, זה על החברה שלנו, ואני מחברת לזה כבר משהו שלא בכך חייבים להפריד אותו כשאלה אחרת. זה על כולנו בזבל, במטאפורה המרכזית הזאת שחוזרת לאורך כל הסדרה, הזבל, הג'יפה, המזבלה. אני אגיד, יש המון תשובות כמובן, וחלקן עוד באמת ברמת עיצוב העולם של הסדרה. אני חושב שיוסי השתעשע במחשבה, כשהוא בנה את העולם, הוא נורא רצה לעשות סוג של, יש ספרות כזאת של מה היה קורה אילו. כאילו הכי ידוע עכשיו זה האיש במצודה רמה, שמה היה קורה אילו גרמניה הנאצית הייתה מנצחת. אז זה כאילו היה אומר מה היה קורה אילו המזרחי היה העשיר והאשכנזי היה הנחות, והוא מאוד רצה שנקפיד בליוקים עד כמה שאפשר, שבכל מקום שבו יש כסף, כוח, השכלה, זה יהיה מזרחי. זאת אומרת, אפילו הליהוק של האישה שהוא בא לבקש ממנה סליחה, שגרה בבית בורגני לגמרי, אז לקחנו, השתדלנו ללהק ליהוק בבירור מזרחי. והוא רצה באמת לתעתע דרך זה, אבל אני חושב שוב, אני גם אכנס שוב לליהוק, כי נגיד גם מירי אלוני היא לא באמת שחקנית. היא שיחקה, אבל מעט, ויש לה קריזמה בימתית, אבל זה כן ניסיון שלה. וכן מירי אלוני מביאה לתוך התפקיד את כל ה... טוב, היא מביאה איזה אייקון אחר מאוד מאוד חשוב של רצח, של אייקון ישראלי, של שיר השלום, של גבייה. זה כן, אני חושב שהדברים האלה נמצאים כאן בלהרוג את מירי אלוני, אז אני בראש שלי לפחות. אבל גם היא מביאה סיפור חיים קשה, מערכת יחסים מאוד קשה עם ילדים, חיים באיזשהו שלב, ברחוב או לא ברחוב, אני לא יורד לכל הערמות של הרכילות, אבל היא כן מביאה המון שריטות לתוך הדבר הזה. והיא כן אשכנזיה, והיא כן ארץ ישראל היפה. אז זה כן החיבור הזה של גבוה ונמוך, או אשכנזי מזרחי, או לא, הוא כן מעורבב, נגיד, בליהוק שלה, באופן מאוד, לדעתי, חכם. מחמילה מלהקת כאן, דווקא היא יצאה אותה. ואני יודע סתם, מישהי שראתה אמרה שיש משהו באופן שבו סבתא אליזה שולטת בילדיה ומתמרנת אותם, שמזכיר לה את ביבי ושרה, נגיד, את האופן שבו הם שולטים ומתמרנים את דעת הקהל. ושוב, זה עניין של דעות, על ידי שנאה או לא שנאה, על ידי הפרדה, שזו דעתי. אבל אני חושב שכן יש המון רמזים ורבדים לישראל של היום. אני כן אמרתי משהו מאוד מאוד קשה לאיילת אשתי. עשיתי סרט בתקופת הפיגועים הקודמת, שנקרא הרוג ה-17, סרט דוקומנטרי, על הרוג אחד שנשאר אלמוני. אוקיי. אחד הדברים הכי מדהימים שהיו לי בצילומים, זה שעברתי בין אנשים שחוו שכול ואימה וסבל, ולא הייתה שנאה. זאת אומרת, לא, אמרתי, אפילו לא חיפשתי את זה, לא חיפשתי מוות לערבים, לא. ואם תעברו על העיתונים באותה תקופה שהייתה ארוכה, בהרבה יותר אותה תקופה, והייתה עמוסת הרוגים, לא היה לינץ' אחד. לא היה לינץ' אחד.
עברו 12 שנה, וזו תקופה עצומה של שנאה. זאת אומרת, כל פיגוע מעורר פה את כל אחד, עד על כל אחד. נתניהו על ערבי ישראל, זה כאילו לינצ'ים, חרדות. שלא לדבר על הקריאות להתחמש. כן, כן. זאת אומרת, יש פה, יש איזה שינוי, אני חושב. אני מרגיש אותו דווקא דרך זה שבאותה תקופה שעשיתי את הסרט, זה באמת הייתי בדרכים, באמת דיברתי עם נושא אוטובוסים, כאילו עם חנק, לא משנה. משהו השתנה בחברה הישראלית, ואני כאן חייב לתת מחמאה ליוסי שהתחיל לכתוב את הסדרה לפני 3 שנים, אני כן חושב שהיא נותנת ביטוי לאיזשהו אובדן ערכי, נגיד. לגמרי, אני תהיתי מי הוא כל המוסר, כי אתה אומר, הפכת את הדמות של חנניה לאח הגדול, הבנתי את הרציונל מאחורי זה, שזה קצת האחים לשם תגיעו. כן. ובכל זאת, במסגרת המדרג המוסרי של הדמויות, חנניה הוא מוסרי. כן, חנניה הוא הטעם. מה שקרוי, כן, הוא התם, הוא לא כל המוסר החכם ביותר, אבל בכל זאת איזשהו אור קטן בקצה. מצד שני, הקבלן שאנחנו רגילים לחשוב על הטייקונים האלה, במיוחד על רקע הבניינים הגדולים האלה, ואני גרתי פעם ברחוב הזוהר 5. אני מכירה את השכנים מלמעלה, ממול, לפני המגדלים שנבנו. יש בו משהו מלוקק, יש בו משהו שמחפש איך לעשות מהם כסף, ואחת ולתמיד ימכרו ונזרוק אותם משם. ועם זאת, אתה כבר לא יודע, האח שאותו מנסה לשכנע את אמא, מוכן למכור את אמא. כלומר, המוסר נורא... הוא גם נותן להם הצעה הוגנת, דרך אגב שאנשים... והוא נותן הצעה הוגנת. כן, שאנשים שמנסים לפנות את אנשי גבעת עמל לא נתנו. לא נותנים הצעות הוגנות. במובן הזה יש איזה פער בין המציאות למה שקורה בתסריט, הוא לא מנסה לפנות אותם, לפחות לא בהתחלה. נכון. באופן כוחני, זה כן קורה בהמשך, אבל זה לפחות בהתחלה הוא מציע את ההצעה הכי הוגנת בעולם, מעבר להוגנת. רק כי הוא חש איזה סנטימנט מסוים לסבתא. סנטימנט שמתברר, אבל כן, הוא לא, אני חושב שכן יוסי, וזה גם ב-30 שקל לשעה, יוסי כתסריטאי, שמאוד מנסה להרער על הזיהוי בין טוב ורע לעני ועשיר וחזק וחלש. כלומר, אם אלה שלוש דברים, אז יש לנו נטייה טבעית להגיד הרע הוא החזק, הוא העשיר, אוקיי? לקחת ולעשות עיגול בין, לחבר את זה ככה. ויוסי גם ב-30 שקל וגם פה מאוד אוהב לשבור את זה. לשבור את זה, הרע הוא לא תמיד החזק, והוא לא תמיד העשיר, והחלש הוא לא תמיד הכי טוב, הוא טוב. וכן, לכן זו צפייה שמתעתעת, כי אין בה את הדבר המאוד... כאילו הלכאורה ברור, העניים תמיד טובים, תמיד צודקים, נגיד. על מה הסדרה בין שניכם? תחילתם של. או מנקודת המבט שלכם, על מה הסדרה כל אחד מאיתנו כנראה יענה, אבל בשיחה אני מקדימה בינינו, אמרת, אין איזה, למי שחשב, אם לא ראיתי את כל הפרקים עד פרק 9, אז אולי יש פה איזה ספוילר ענק. אתה אומר, אין איזו התפתחות נרטיבית יותר מדי מסובכת, זה הכל סביב אותה תמה מרכזית, ורסיות שונות. על מה הסדרה בעיניך? תראי, הסדרה בעיניי היא יותר כרגע ההתמודדות של ערכים של משפחה מול ערכי קיום במדינה קפיטליסטית. כסף, הוא המולך, משפחה זה... משהו שאולי היה פעם, תודה רבה, שלום, אם היא לא תורמת לקיום היומיומי שלי, אז היא במקום משני. ערכים של משפחה מול כסף. חנניה, בניגוד לאחים שלו, הוא חושב שיש תכלית לעולם, הוא חושב שיש תכלית לעצמו, הוא בודק את עצמו, מה הוא עשה, מה הוא צריך לעשות,
יש לו, הוא יודע שיש משהו שהוא נשגב בערכים של בן אדם שהוא מעבר לכסף. מה שלא קורה במשפחה. במשפחה המולך פה זה הכסף, לצאת מהעוני וכל האמצעים כשרים. המסר בפרק הזה שאתה המרכז בו הוא לא כדאי לחפר, לא כדאי לבקש סליחה, אנשים שכחו, נכון? לא רק זה, אתה גם מקבל את זה הרבה סתירות, אבל... כן. אבל אני חושב שזה תהליך שאדם חייב קודם כל לעבור עם עצמו לפני שהוא פוגש את הסביבה, זה מין סגירת מעגל עם עצמו לפני שהוא מוציא את זה החוצה, זה יותר משהו שלך עם עצמך, פחות על האפקט שזה עשה על האחר, זה יותר עבודה עצמית. איזה עבודה עשית כשחקן חדש? כמה הביוגרפיה שלך ובעיקר החוויות של השנים האחרונות, הכל כך קשות בסדרה שעוסקת בכסף כחזות הכל, בכסף כדבר שמותר בשבילו הכל, להחזיר את האחות להיות מכורה לסמים כדי שהבדיקת דם תצא מלוכלכת, ואין דבר, אין דבר שאסור, כמה החיים שלך הופכים להיות חלק מעבודת השחקן. אתה יודע, קצת סטניסלבסקי, אתה לוקח את החוויות שלך כדי להביא את עצמך או שזה בא מעצמו? תראי, עוד פעם, לכן היה לי באמת מאוד קל, כי הקווים בין, קווי הדמיון בין החיים של חנניה לבין החיים שלי, בעיקר בנושא של הקשר שלו מול המשפחה שלו, היו לי כלים ממה לעבוד, היו דברים שאתה יודע, מה שאתה מביא מהבית, סיטואציות שאתה נתקע להם בהם בבית ואתה רואה אותם, נתקע בהם גם בתסריט, אז כשחקן יותר קל לי כמובן לעבוד על הדמות. עוד פעם, חנניה הוא אאוטסיידר כזה, לא משתפים אותו בתחכנות על הכסף, הוא לא דמות חשובה במשפחה שמי יודע מחזיקים ממנה. וחנניה וגם אני בחיים הוא סוג של אדם כזה שרוצה להיות חלק מהמשפחה, רוצה למצוא חן כזה, לא מעניין אותו דברים שמסביב שאולי חשובים לאחרים, מעניין אותו להיות חלק ממשפחה, לקבל אהבה בסופו של דבר. ועל הנקודות האלה, על הנקודות חיבור האלה, עבדתי בין חנניה לבין עצמי מול המשפחה שלי. יש עוד, אתה יודע, מתוך האובדן שעברת, יש איזה אלמנט של התחזקות, העובדה שכן היה ילד מוכה וכן חנניה הוא הדמות המוכה. אני רוצה לספר רגע אנקדוטה בהקשר הזה, זה בסדר? אני נורא אוהב אנקדוטה. אני אתחיל עם בת ים ניו יורק דווקא, כשאתה מלהק לא שחקנים. אז דייקנו לסצנת נשיקה עם דליה שינקו, נשיקה צרפתית לא שחקן. אנחנו עושים טייק ראשון ואנחנו מאוד צעירים, ואז בסוף הטק הראשון, דליה שינקו ניגשת אלינו מסערת ואומרת, הוא דחף לי לשון. אז אני אומר לה, אז מה? היא אומרת לי, אתם לא מבינים, שחקנים, כשהם מתנשקים, הם יודעים להתנשק, לעשות כאילו הם דוחפים לשון, אבל לא לדחוף לשון. והוא דחף לי לשון. אז הוא אומר לה, טוב, אני אנסה להגיד לו לעשות נשיקה צרפתית בלי לדחוף לשון. ואז הלא שחקן אומר לי, אבל לעזאזל, אני לא שחקן, איך אני ידע לעשות... לדחוף לשון בלי לדחוף לשון וכו'. ואז הבנתי את המגבלות של הדבר הזה. ואותו דבר קרה כאן, שחקנים יודעים לתת סתירות שזה ייראה, כאילו הם נותנים סתירה חזקה, ושחקנים גם יודעים לקבל סתירות כדי שזה ייראה, כמו סתירה חדשה. ועשינו טייק ראשון ואמרתי לרמי, אז בסדר, אתה יודע, אל תיתן לו את הסתירה החזקה. והוא נתן לו באמת בכאילו. והוא ניסה לשחק בכאילו, ואז אושר בא ואומר לי, זה לא, אני לא יכול לשחק כאילו נתנו לי סתירה, אני צריך לקבל את הסתירה. ואז אני אומר לרמי, אז אתה צריך לתת לו סתירה. הוא אומר, אבל אני לא יכול. עכשיו, אני אסביר למה זה קשה לרמי, כי רמי יש לו בעברו התקפי אלימות. יש לו בעיית אלימות. זאת אומרת, הוא עשה התמודדות מאוד מאוד גדולה עם עצמו, כדי לא להגיע למקומות של אלימות, כי היו לו מקומות כאלה בעברו. הוא אומר, אני לא יכול, אחרי כל מה שאני עשיתי, לתת לו סתירה. אתה לא מבין מה זה אומר לי, לתת לו עכשיו סתירה. ואז לא, אמרתי לו, ואז אושר אמר לו, אתה לא צריך לפחד, תן לי בבקשה סתירה אמיתית, זה כלום לעומת המכות שקיבלתי בבית, הכל זה.
ובסוף כל סצנות המכות שצולמו, אלה נכון? אלה היו סתירות כואבות. אני... אם אני אשכים את הנושא הזה, היו שתי סצנות של סתירות, כמו ששמתי לב, גם כאן עם רמי אויברגר וגם כאן עם גל תורן, שהוא איש גדול בלי נמה. אז כמו שהיה כאן עם רמי אויברגר, מה שהיה מקסים אצל רמי אויברגר, שעשינו איזה טייק, והוא נתן לי וואחת סתירה כמו שצריך, ספגתי אותה, אחרי זה בטייק השני, הוא נותן לי את זה באוויר כזה, אז אמרתי, רמי, מה קורה? תן, אל תפחד, אנחנו ספגנו מכות, לא מפחדים. אז הוא אומר לי, לא, יש להם כבר את זה, אם יצטרכו שישתמשו במה שעשינו, לא חייב לסבול. השנייה תהיה בעריכה. עכשיו, עם גל תורן זה היה קצת שונה, כי גל תורן לא יודע משום מה, בא באותו יום עם קצת בלבלות לסט. ואני צריך לקבל ממנו שתיים, אנחנו עושים טק ואני מקבל, ואני עושים עוד טק ועוד מקבל, וטק שש וטק שבע, וכבר נהיו לי צלצולים באוזניים, שהוא כבר מהתסכול שלו עם עצמו, עם הטק שהוא לא רוצה לעשות כמו שצריך, הוא הביא לי וואחד אחת, הוא עיף אותי איזה שתי קילומטר, אבל חמוד, אחר כך הוא הזמין אותי להופעה של מרסדס בנז. אני רוצה שבן, סליחה, משהו בגללי, הוא לא ישן כל הלילה, אבל... אתה לא יכול לעשות, כאילו, הוא גם בהתחלה אמרו לי, הוא יבוא, הוא יעשה לך כאילו ככה, אבל אתה תזיז את הראש קדימה, מה זה סרט ערבית. צריך לקבל סתירה, נכתוב סתירה, נו מה. יש שיעורים שלמים בבתי ספר למשחק, לסצנות מכות, יש לי כמובן עוד המון שאלות, אבל נותרו לנו 15 דקות, ואני רוצה, לפני שאני ממשיכה לראות אם יש פה עוד שאלות, בבקשה, לילך. בקול רם וניסה. אתם מדברים על אובדן ערכים ומשפחה וכסף, והאם הנקודת מבט של האמא מוצגת? אולי דווקא היא לא רוצה לחתום בגלל שבאמת הפסיקו לקרקר סביבה, ואז באמת יהיה לבד. כן. אז האם הנקודה הזאת מוצגת ו... האמא כדמות היא היחידה מבין המשפחה שלא מקבלת פרק, במובן הזה. אני כן חושב שנקודת המבט שלה מוצגת, אבל בין הסצנות בתוך ה... בתוך הדבר עצמו. יש סצנה בפרק השני שזה ממש נאמר באופן מאוד ברור על ידי הקבלן לאימא. הוא אומר, אני מבין שזה החרדה שלך, ובעצם נותן לה איזה סוג של פתרון שגם אותו באופן לא רציונלי היא לא מקבלת. אני חושב שיוסי הוא לא נכנס עד הסוף לפסיכולוגיה של למה היא לא עושה את זה, אלא יותר מתייחס לזה כאל סוג של גזירת גורל שאי אפשר לשנות כנראה, ולכל הניסיונות לשנות, כל הניסיונות לפעול באיזשהו היגיון נכשלים. גם ההיגיון של אוקיי, אתם רוצים שאני, כשיתקרקרו בסביבך, הוא מציע לה, אני אתן לך המון המון כסף, חצי מהכסף תשמורי בבנק, חצי מזה תתני להם במגדל הזה, תתני להם דירות קטנטנות מול הדירה הגדולה שלך, והם ימשיכו לקרקר, את לא צריכה לדאוג, והיא לא מוכנה. ההגדרה שם הייתה של ג'וקים ובקבוק. ג'וקים ובקבוק, נכון, זה חלק מהטקסט, אבל לדעתי הוא ירד בעריכה בסצנה בפרק השני, כשהוא אומר לה ג'וקים, והדימוי ג'וקים לקוח מדברים של רפאל איתן על ערבים, זה יוסי הוא מאוד... תודה. טוב, אז קודם כל אני מאוד מאוד התחברתי, אני גם גרתי בבבלי, במשפחה שלי רומניה, ואח שלי חזר בתשובה, אז כאילו כל המשפחה שלי הייתה שם. זה עלייך. ממש. אני חייבת להגיד לך שכאילו הדבר הראשון שראיתי על המסך, זה וואו, מי זה השחקן הזה, היה לך כל כך הרבה הבעות פנים בשנייה, שאמרתי איך הוא עושה כל כך הרבה הבעות פנים, וזה ריגש אותי כל כך שאתה לא שחקן. יש הרבה מה ללמוד ממך, ואין לי שאלה, פשוט הייתי חייבת להגיד את זה בעבר. יואל, בבקשה. אני כאילו, תודה שהראיתם לי את הפרק הזה, הוא היה פרק מצח, וסחפת אותי מהרגע הראשון, כאילו, עד הרגע האחרון, והיה לי כיף, נהניתי לצפות בך. וכאילו, גם בתחילת הפרק היה הקטע שלה עם האבקת כביסה. וכאילו, בהתחלה לא הבנתי למה עשיתם את הקטע הזה, כי ישר עברתם רק אליו ולא הראיתם עוד פעם. אז הבנתי, בגלל הג'ינס. כן, שמתכווץ, יש פה איזה מין תעלול בזמנים, כן. אני טענתי ליוסי שאף אחד לא יבין, הוא אמר, יהיו אנשים שיבינו ובשביל זה. לא, תבנתי. אוקיי. בכל מקרה, הדמות הזאת, ראי, דמות הסבתא, כיוון שעברה אירוע לב בפרק הראשון, מבינים שהיא יכולה לקבל אישה שיכולה לטפל במספר שעות, והיא בוחרת במין אישה
שבעצם היא מכניסה לתוך הסיפור כמובן איזה עוד אלמנט רומנטי שם, בתוך הבלגן, אבל אישה שבעצם חייה נהרסו לגמרי, וכל מה שהיא רוצה לזה לתת נתינה מוחלטת, גם אם זה לרוע מוחלט. אז, וגם שם ליהקנו את קטיה גלי, שיש לה סיפור חיים מאוד קשה, מעט זהה, היא בעצמה עסוקה היום בסוג של התנדבות לאנשים שהיו בסמים, שוב יש איזושהי בחירה. אני אגיד משהו שאושר אמר, כשאני שואל את עצמי, כשאני פוגש בן אדם, אם הוא יכול להיות שחקן או לא שחקן, אז אחד הדברים שאושר עשה בעברו, הוא היה סוכן מחירות. זה נכון, בדיוק. אז אני אומר, מירי אלוני, זמרת, אושר, יש משהו ב... כשאני אומר לעצמי מה האיש עשה, יש כאלה מקצועות שבהם אתה חייב לעשות acting out, כאילו... לשכנע, לשחק, להיות לרגע... מרצים. כן, מרצים. כל איש שמופיע, אם הוא מרצה טוב. כן. יש פה מישהו, נדמה לי שמו יובל דרור. כן. יובל דרור הוא הדיקן שלנו. קודם כל רוצה להגיד לך, אושר, אני לא ידעתי שאתה לא שחקן. כלומר, זה לא, אני באמת לא ידעתי, אני, הדבר העיקרי שמעניין אותי זה איך אתה לוקח את הכישרון הזה על, כלומר, לאן אתה הולך עכשיו? זה שאלה צריכה בדיכאון בגלל זה, אל תפתח. אני אגיד משהו, אני חוויתי את זה עם הרבה לא שחקנים, אני מנסה להכין את זה לאושר. חייו של שחקן הם לא קלים והם לא רצופים והם מתסכלים, ויש פער מאוד גדול בין העובדה שאתה פתאום על המסך, ובין העובדה שהגשמת חלום ילדות, לבין השאלה באמת מה עושים עם זה הלאה, כי המציאות הישראלית היא לא קלה. בדיוק דיברנו על זה באוטו, הוא חווה תקופה לא קלה, אני חושב, עכשיו, אם זה מותר לי, כדי שלא, אבל אתה יכול להשפחה פה, זה לא סבבה. תראה, זאת שאלת המיליון דולר למעשה, לאן לוקחים את זה מכאן? אני מאוד אשמח שזה לא תהיה אפיזודה חולפת, הרי זה חלום חיי, אני מאוד אשמח להמשיך עם זה הלאה. אני גם, לאחר שראיתי את עבודת השחקנים, אני יודע שזה לא כזה פשוט, אתה לא שחקן, אבל בוא תשחק. שחקן זה עבודה, זה מקצוע. אני אשמח להתפתח וללמוד בזה. אני, איך שאני ראיתי את הדברים, זה כאילו לקחת קצת צעד אחורה. העבודה שעשיתי היא סוג של תעודה על מה שאני יודע לעשות. מישהו שהוא אוהב יפנה אליי, ומכאן יפתחו לי דלתות להמשיך לעסוק בתחום, או למעשה אני אלך לתת רגליי וידפוק לאנשים בדלת ולהגיד, הנה זה אני, זה מה שעשיתי, קחו אותי. המלחמה שלי עם עצמי מאוד גדולה עם זה, בינתיים מגיבת פידבקים שמאוד נעימים לנפש וללב, על העבודה הזאת אין משהו שהוא פרקטי שאני מקווה שהוא יקרה מן הסתם, אבל אני מודע למגבלות של הגיל ועוד מגבלות אחרות, אבל אני לא מתכוון לתת ל-15 דקות התהילה להישאר כפי שהם, וזהו. אבל שוב פעם, תודה רבה על כל המחמאות, אתם מחממים לי את הלב, אני אבוא לפה גם מחר. סימה, בבקשה. טוב, חייבת. נורא נורא בוטה. אופק, הוא מבין, אני לא מבין כרגע, ההומור נורא נורא בוטה. בוא נדבר על זה. כן. מצחיק, אני צוחקתי. אני באמת מפקחתי, כאילו, אבל הוא בוטה, קשה. כן, זה כל כך בוטה שאתה לא יודע אם זה מצחיק לפעמים, עד כדי ככה ההומור. בבקשה, מצאנו פשרה. אבל זה בבחירה, כי זה בבחירה, כי פחדת לעשות את זה לפעמים. לא היה פחד, וגם לא היה פחד של יס, כי סך הכל, לפחות ברמת הטקסט, הדברים היו כתובים, הם לא הולטרו, זה לא שהסדרה הלכה רחוק, מעבר לטקסט, אז הטקסט, שוב, הטקסט היה קיים, אני חושב שהמקום שבו, דיברת על צילום, אני חושב שבו המקום, הסדרה נתקלת, אם אני מותר לי להיות כנה, בקושי, גם בריבים בתוך הצוות שעשה אותו, גם בדיונים בתוך יס, גם ממה שקראתי אחר כך בביקורות, זה ההריסה של אלמנט המרחק. זאת אומרת, זה לא... זה קל למצוא כללות, אבל זה קשה יותר לראות אותם כשהמצלמה על הפנים של הבן אדם,
רועדת, כשהבן אדם מונה נקטור, זאת אומרת, אם יש, אני אומר, איזושהי דיון שהיה קיים ותסכול, אני חושב גם אצל חלק מהאנשים שעשו את הסדרה, זה העובדה וזה כן מה שהופך את זה לקשה. זה לא השפה, אלא העובדה שאין מרחק. העובדה שהצלם, הצלם בוחר להיות על הפנים, ואת חושב שהוא נמצא עליהם ולא מתבונן עליהם. העובדה שהבימוי הוא כזה, העובדה שהליהוק הוא כזה. אלה מייצרים תחושה מסוימת של, שנקרא לזה להרוג את הקומדיה. זה פתאום, אתה לא יודע אם זה מצחיק או אתה אמור לצחוק או איפה אתה נמצא. אני חושב מבחינתי זה מרתק. אני מאוד שלם ומאוד אוהב את הדבר הזה. אני יודע שיוסי שכתב את התסריט קשה לו קצת. אני חושב שהמרחק הזה בין הטקסט לבין הבימוי והמצלמה, אני חושב שזה קצת קשה לו. אז אני כן... לא העולם של הכללות, אלא האופן שבו הוא עובר, אני כן חושב שאני גאה בזה, כי זה בעיניי משהו שהוא קצת שונה, ומשהו שהוא לא קל, ומייצר צפייה קצת יותר קשה, אבל את יודעת, בוא נאמר שאם לא תהיה עונה שנייה, אז יכול להיות שיהיה תסכול. כאילו, אנחנו כן נמצאים במקום שהוא לא פשוט, מבחינת האופן שבו התסריט מול הביצוע. שוב, בעיניי אני אוהב, אבל... מה? מתי ידעו אם יש עונה שנייה? לא יודע, בטוח לא בקרוב. ושוב, אני להערכתי הפסימית לא, אבל אני... אתה יודע, לא... אתה יודע להסביר למה? אני חושב שבסופו של דבר, האם יש, אני חושב שאם הם צריכים לבחור כיוון, אז הם כן מעדיפים למתג את עצמם. סליחה שאני בשפה הזאת דרך שטיסל ופאודה. ולא, הם גאים בסדרה, הם מאוד מאוד אוהבים אותה, ומי שעשתה את הסדרה, מי שעומדת בראש מחלקת התוכן של יס, היא עורכת תסריט כאן, זאת אומרת, הם מאוד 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 גאים בה לראיה הפרסום המטורף, שכאילו אני לא זכיתי לו בחיים. הם לא עושים את זה לכל דבר, אז הם מאוד מאוד גאים בה. אבל כשזה מגיע לעונה שנייה, אז השאלה האם, אוקיי, עשינו משהו יוצא דופן, דיברו עליו, דנים בו, סבבה, אבל האם להמשיך איתו, זו שאלה אחרת קצת, לדעתי. אתה יודע, לא יכול להיכנס לראש שלהם, אבל... יש לנו 5 דקות, 4:30. שתי שאלות נוספות, סימה ראשונה ודני. אוקיי. אני יכול להישאר עוד קצת, אם יש תסכול. אז בואו נתחיל מסימה. יש שאלה וזה קצר. אוקיי. אני אשמח, קודם כל נכנסתי, אני חושבת רק להגיד את זה, נכנסתי מיוחו ולא ראיתי מההתחלה, ואני ישר נשאבתי, ועבודת הבחירה של הליהוק, זה עבד עליי מאוד, הרגשתי את זה, כאילו בקטע טוב, הזדהיתי יחד עם המשחק, אז שאלה, כשבחרתם בתסריט להפוך את הדמות, את האחריות לאח הבכור, האם ההחלטה הזאת שקיבלתם, האם היא השפיעה על התסריט? והשאלה השנייה כאן, מה הרגע הכי חזק על הסטייט שהיה עשה? רגע טוב, רק מה שאתה חזק אצלך. זה השפיע, אבל רק בהקשר הזה, כאילו, לטובה, במובן הזה שאם אנחנו הופכים אותו לאח בכור, ואנחנו רוצים להגיד, אתה רוצה לגמור כמוהו, אז את השורה הזאת אי אפשר להגיד על אח צעיר, ועכשיו היא נכנסה על התסריט. זאת אומרת, מה אתה רוצה להיות? אם לא נפעל עכשיו, אז ככה נגמור. אז רק השורה הזאת כן נכנסה לתוך הצריט, אבל היא לא שינתה מבנה או סצנות. Okay. אצלי, כפי שהוזכר קודם, הכבד דמיון עם הקשר עם המשפחה די השפיע. הסצנה שזכורה לי במיוחד, יש את הסצנה שאני מבקש סליחה מאימא שלי פה, כשראינו בפרק 9. ואני למעשה מדבר עם מירי אלוני, אבל אני מדבר עם אימא שלי, והכל כבר מתחרבש לי, אני עם אימא שלי לא מדבר 3.5 שנים, ופה אני מנהל שיחה עם אימא שהיא לא אימא שלי, והכל פתאום התערבב, והמציאות עם הדמיון והכל, כשהתאמנתי בבית לקראת הסצנה הזאת, אז אחרי משפט ראשון הייתי דומע כמו איזה ילדה בת 2 בסחנה, עד שהגעתי לצילומים זה כבר התייבש, אבל פה... זה משהו שבאמת התערבב לי קצת עם החיים האישיים. לורי. אני אשמח לשאול, קודם כל,
אצרף לחברים שלי ויגיד שנהניתי נורא מהפרק. אני רוצה שתקליטו לי את זה אחר כך. אני אשמח לשאול את דוד, אם בתור במאי שמנצח על כל ההתנהלות על הסט, כמה אמרת שיוסי דווקא פחות אהב את הצורת צילום ושתתם על זה? וכמה אתה מתייעץ איתו, כמה אתה מתייעץ איתו ואם יש מצד שני, כאילו כמה הם מתערבים לך בבחירות פיזית על הסט? הם לא מתערבים. לא, הם לא מתערבים, זאת אומרת... זה מנסיעה הכי... לא, יש הבעת תסכול, והיא הייתה בצילומים, כשהוא ראה את החומרים, והוא ביקש דברים, ולא... אבל זה לא יכול להיות התערבות. זאת אומרת, זה לא יכול להיות התערבות גם בהקשר של מעמדי, והקשר בינינו, והאופן שבו אני עובד. זאת אומרת, יכול להיות שאם במאי אחר הייתה התערבות, יוסי ובמאי צעיר, אני משער, אבל לא... לא במקרה הזה, וכנה לא יס. יס, אני חושב, היו יותר שלמים עם יוסי, הם רק הביאו איזה סוג של חשש קל. זה היה פחות. אני חושב שליוסי זה יותר כאב. אני גם חושב שהיום הוא במקום יותר שלם עם הסדרה, אבל אני כן חושב שהעובדה שהיא לא מעוררת צחוק אם כואבת לו, בוא נאמר. יש משהו שעשיתם לפני שהכין את הדברים? לא, אני אמרתי לו, אבל תדעת, זה דברים שכשהם נאמרים, אין הבנה. אני אמרתי לו, תשמע, אם לצופה יעבור סדרה שהוא מסתכל בדמויות שהן לא אמיתיות ולכן יכול לצחוק מהן, אז אותי זה לא כך מעניין לעשות. ומה שאני אנסה לעשות, אמרתי לו את זה, אני אנסה להרוס את הקומדיה ולביים את התסריט הקומי הזה כאילו זה דרמה דוקומנטרית. הוא אמר לי, לך על זה, אבל את יודעת, כשהוא ראה את החומרים, זאת אומרת, זה לא שאנחנו לא מדברים, זה לא ש... אל תבין, זה לא שהכל היה על השולחן באיזשהו אופן. את יודעת, אני חושב שיוסי ראה את הסדרה מבויינת במצלמה עומדת, ששומרת על איזה סוג של ריחוק, long close close, מאוד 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 פשוט דווקא הבימוי שלה, ולא עמדות קלים תנועות וקצת יותר, ולא... עד כדי שלפעמים אתה מתחיל ב-over the shoulder, והדמות נכנסת לך ויש לך פריים מכוסה על ידי הסוודר שלה, ודברים כאלה, כן. אז הוא לא, את יודעת, הוא רצה משהו בימוי שיש בו הרבה יותר כאילו משאיר ספייס לטקסט ולא, לא, ולקומיות שלו ולא סוחב, את יודעת, אבל זה לא שלא ניהלנו את הדיון. אני גם צריך להגיד לפחות משיטת הבימוי, שאני לפחות, גם אמרתי את זה ליוסי, תשמע, אני לא יכול לביים ככה, אני, רק הרעיון שאתה עושה טקסט 5 פעמים, באותה זווית, ואז אתה אומר פיקה, והמשפט, רק המשפט הזה, אין לי אותו, ותגיד את המשפט הזה, ככה זה כשאתה עובד A-B, long. אנחנו לא עבדנו בשיטה הזאת, ואושר, אני אומר, הדרישות מאושר, מהלא שחקנים, היו סצנות של 3 עמודים, הם צריכים לדעת אותן בשלמותן, ואני לא מפרק אותן. אני אומר, עכשיו זה כמו סצנת קטנה בתיאטרון. תרוצו אותן מההתחלה עד הסוף, כמו שהיא, את כל הטייק, והצלם חי אותן, ומייצר איזשהו סוג של תזמור עם המצלמה ביחס לטקסט, אבל בגלל זה גם אושר אומר, הסצנות עם גל, ברגע שגל לא ידע את הטקסט, לא עשיתי פיקאפ, ואמרתי לו, רק את השורה הזאת אין לי, אלא עכשיו הכל מההתחלה, תחטוף את הסתירות עוד פעם, כאילו, את מבינה, זה לא, זה כן מייצר איזו חוויה גם לשחקן של מי, הם לא מורגלים בזה, גם רמי לא עבד ככה, נגיד, זה כן מייצר איזושהי חוויה של 4 דקות, המצלמה, היו טייקים של 8 דקות. כמו הסצנות בתיאטרון ממש. כמו תיאטרון, כמו תיאטרון. בכלל אני חושבת שהיווי שהיה לנו עוד שעתיים, אבל התפר הזה שבין תיאטרון וקולנוע עלילתי וטלוויזיה דוקומנטרית יוצרים משהו. מזנצן אתם תיאטרלית. תיאטרלית, כן. אני חייב לציין דבר קטן. גם במשחק קצת, לדעת, אבל במובן הטוב. במובן הטוב. כן, כן. רציתי לציין דבר אחד לגבי הצילום. אני לפני שהגעתי לצילומים של הסדרה, אותם חשבתי, יהיה מצלמות מובילות כאלה, עם כל מיני כאלה כמו פעם, כי לא ראיתי איך הסדרה נעשית קודם. והסדרה הזאת, אני לא יודע אם דובר על זה, הסדרה הזאת צולמה בפקקת מצלמה כזאת קטנה. אני מגיע, אני רואה צלם שבה נכנס לך מתחת לרגליים והכל, אבל כל הכיף זה כמישהו ששיחק, זה נותן לך, מפנה לך את הבמה מאשר כל ה... הוויזרים ומצלמה גדולה שאולי תמשוך את העין. בסימון המקום של איפה לעמוד. השיטת צילום אפשרה לך באמת כאילו לשחק, כאילו שאתה משחק או בתיאטרון או בתמונה. גם שיטת התאורה. החלל אין תאורה אסתטית.
חלל מואר באופן כזה, שבו או שהשחקן לפעמים בחוש מוחלט או באור מוחלט, אבל הצלם לא, זה לא שאני יכול להגיד לנן אקטור או בכלל, אני לא אוהב את השיטה הזאת, שעכשיו תעמוד פה והאור ייתן סוג של backlight feel, כמו שלומדים. אין את זה, זאת אומרת, וגם בחירה לצלם בתוך גבעת המל, בתוך החללים האמיתיים שהם קטנים, הם אזבסטונים, אז הבחירה הזאת הכריחה מצלמה קטנה, תאורה שעומדת בחוץ, לא בתוך הלוקיישן, אז רק דרך חלונות, אז לפעמים רואים, לפעמים לא רואים. נוצרה שפה שהיא לכאורה לא הייתה השפה שהרסה בעצם, או יצרה משהו אחר, לא חשוב, אבל זה כן דיון שאת יודעת, הוא מעניין, פן תסריט בימוי, תוצאה. בואו ניתן עוד 6 דקות, נקצר לכם את הפסקה. מי שחייב ללכת, go ahead, זה בסדר ומנומס. אור ודני, בבקשה. טוב, אנחנו פשוט במסגרת הלימודים צפינו כמה פעמים בעבודות שלך, ב-30 שקל לשעה, כי עבודות שמציבות איזושהי סוגיה חברתית במרכז ומעבירות ביקורת על המציאות החברתית. בתור יוצר שלך איזושהי אג'נדה או ניסיון להשתמש בכוח שיש לך כדי לנסות ולשנות את המציאות החברתית שקיימת? נו, בבקשה, חסכנו שאלה. אני בוגרת, וזה מה שקיבלתי פה בוקרים. רגע, אני מוסיף, ואולי תעלה. לא, אני אגיד לך, יש, באמת, אני נגיד, אני לא צברי. לא דורון צברי שהאקטיביזם מוטמע בו באופן כל כך עמוק, שיצירותיו הן איזה סוג של קריאה לפעולה. באופן מאוד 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 ברור. כן, הוא משנה איזושהי מציאות, כן. ברור שאתה יוצר ואתה לא רואה את האומנות כמשנה מציאות. כן. יחד עם זאת, השאלה היא אם הייתה לך, העובדה שמקמת את זה בלוקיישן כל כך ברור, בנקודת הזמן הזאת, האם אין לך איזו תשוקה לשנות מציאות באמצעות הסדרה הזאת? אז הדיון הוא דיון מרתק, אבל בחוץ יש פוליטיקה ויש אנשים מתאים. ברור, ברור. גם 30 שקל לשעה. השאלה אם הסדרה שלך משחקת במגרש הזה בעיניך, אני מאוד הייתי רוצה שכן, זאת אומרת, כן הייתי מאוד רוצה, אבל אני מאוד לא הייתי רוצה לפעול ככה. אתה מבין מה אני אומר? שזה יהיה תולדה ולא... כן, שזה יהיה תולדה ולא התכוונות. זאת אומרת, אני, אם מותר לי להעביר ביקורת על דורון צברי, אני חושב שיצירותיו מעט פמפלטיות מדי, לטעמי. זאת אומרת, אני כן אוהב, גם ב-30 שקל לשעה, שסמנכ"ל החברה אשכנזי באופן ברור, הוא האיש שמנסה לגאול אותן מהמצב, ובסופו של דבר הן לא נגאלות מהמצב בגלל איזה שהן קטנוניות שלהן, והן בוגדות באמון של אחת של השנייה. אז אי אפשר לקחת מזה קריאה לשינוי חברתי, אתה מבין? אי אפשר. זה לא, זה פועל נגד עצמו. ואם לא הייתי רוצה לפעול נגד עצמו, אז המנכ"ל צריך להיות חרא והן צריכות להיות מאוחדות, וזה לא ככה. ואז אתה צריך פלקט. או, אבל זה לא מביא לשינוי, כי זה לא... אז גם כאן... אז גם כאן... אז גם כאן... בתור סטודנטית שצפתה בזה, אז שמת את הדגש על הסיפורים האישיים, של אותם עובדות, אותם האחר שבדרך כלל לא מקבלת את הייצוג בתקשורת. אבל זה נכון, וזה ההנחה היא של... אתה שם את דגש על מישהו שהוא אחר, אבל אתה כן מייצר... אני כן מאמין שהבימוי, בסוף אתה מסתכל על אנשים ואומר, אולי זה לא כזה אחר, אולי... אז זה כן מייצר איזשהו, לא יודע אם פעולה, אבל איזושהי הזדהות שממנה אתה יכול לפעול. אז זה כן, אז כתולדה, אבל לא, לא ביצירה עצמה. תראה, אני גם יכול להגיד על 30 שקל ועל פה, וזה, הקרדיט הוא לא שלי, הוא רק של יוסי. כש-30 שקל נעשה, לא היה שיח חברתי. אני אפילו הכי בוטה, 30 שקל לשעה נבחרה על ידי ערוץ אחד, כיוון שהיא לא עסקה בשום שיח שכשהיא נבחרה יכל לסכן את השלטון. אוקיי? ערוץ אחד והשליטה המוחלטת שלו בביבי, אז היה שם איש תוכן דתי כזה שבכלל, לא משנה, אבל השיח החברתי לא היה קיים, הם חיפשו סדרה יוצרים מצד שני להגיד, הנה עשינו, נתנו ליוסי ואופק, והנה נתנו על נושא שביניהם לא היה סכנה. הרי כל השיח הזה לפני 2008 לא היה קיים, הוא לא היה קיים, ולקחו את הסדרה ויוסי באיזושהי שום מודעות מאוד מאוד עמוקה, 3 שנים אחר כך, זה כאילו השיח הכי חשוב וגם מהווה סכנה לשלטון. לא סתם הסדרה לא קיבלה מעבר לעונה שנייה, נגיד בעיניי לפחות. אותו דבר גם פה, אתה יודע,
הביטוי העמוק, ובעיניי כן הבימוי עושה משהו שהתסריט לא הלך איתו, הוא נותן ביטוי עמוק להתפוררות, ולא משאיר לך אפשרות לברוח ממנו. אני רוצה מאוד מאוד להודות לשניכם שבאתם. להקל לכם שתהיה עונה שנייה. בשביל כולנו. תודה רבה.